פרשת השבוע, השבת הזאת אנחנו נקרא פרשת ראה. זהו, פרשת ראה תמיד היא פרשה שנכנסים איתה לחודש אלול. שבת וראשון יש לנו ראש חודש, שעה טובה ומוצלחת. חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אלול, אני לדודי ודודי לי. חודש אלול, אלול בארמית, שם כתוב בפרשת מרגלים, שם כתוב שהמרגלים, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה, שלח לך אנשים ויתורו את הארץ. ויתורו את הארץ, תרגון אונקלוס מפרש, ויעללון יתרעה. ריגול ויעללו. אלול בלשון ריגול, חיפוש, ביקורת, בדיקה. אדם צריך לחפש ולחטט ולנסות לראות מה הוא יכול לתקן, במה הוא יכול לעשות את עצמו להיות אדם יותר טוב, יותר שלם, יותר מושלם. לא להסתפק במועט, לא להישאר עם הרגלים הישנים שלו ולהישאר איכשהו, וזה מה שאני, זה מה יש. ברוך השם, אח שלי, יש אנשים יותר גרועים ממני. אני מת על המינוח הזה. יש אנשים יותר גרועים ממני. כן. אני אשאל רק שאלה אחרת. האם זה גם מספק אותך בענייני העולם הזה שיש אנשים אחרים יותר גרועים ממך? אין לך בית, אחי. לא נורא. יש אנשים שגם, תגיד, שאין להם ספסל לישון. אתה תפסת ספסל טוב. זה תירוץ. יש מישהו שבאמת כזה ברמה שוואלה, הוא רואה את זה כמו רבי עקיבא, שראה שלא יש קש ולשכנים גם קשן. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. אמר אחד מגדולי הדברים, בשמיים ממעל. בענייני שמיים תמיד תסתכל למעלה. מי יותר גדול ממך, תנסה לשאוף לשם. ועל הארץ מתחת, בענייני העולם הזה תמיד תגיד, שמה, יש אנשים שגם את מה שיש לי אין להם. בשמיים, עניינים של שמיים, תמיד ממעל, תנסה להגיד, וואי, איפה אני, תראה איפה יש אחרים. לא בקטע של ייאוש, בקטע של לרצות, יש אנשים בחיינים. אני דפוק, אני... מה אתה מספיד את עצמך? מה אתה בבל את המוח? תעשה מה שצריך לעשות. תעשה מה שצריך לעשות. אתה לא מספיק טוב? תהיה יותר. תנסה להתאמץ, תנסה לעבוד, תנסה לעמול, תנסה להשקיע. אתה לא יכול לשבת בחיבוק ידיים ולומר, וואי, מה אני אעשה? זו לא תשובה. אני לא מאמין שאדם באמצע הים נתקע והוא טבע ויגיד, מה אני אעשה? הוא לא ישאל מה אני אעשה, הוא פשוט יעשה. כי הוא מבין שאם הוא לא יעשה, הוא מת. אז זה כבר אינסטינקט, מרוב שהיצר החיים זה היצר הכי חזק שיש בעולם. שיש לך, היצר החיים פועל בך, אתה לא רואה בעיניים. אתה תעשה הכל בלי מחשבה בכלל, זה אוטומטית. אתה תעשה הכל ואתה תשתולל ואתה תקפוץ ואתה תחפש כל אמצעי של מילות רק לצאת מהמים הזדונים. למה? כי אתה מבין שזה חיים. כי הם חיינו ואורך ימינו. רבותיי, אם אדם יבין שתורה זה חיים, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה, צדיקים נקראים אפילו במיתתם חיים ורשעים אפילו בחייהם קוראים מתים, תדע לך דבר אחד, שאתה היית מתאמץ ומשתולל ועושה הכל כדי באמת להגיע אל הדרך הנכונה. סול בטליזה, רואה שלמה, השם ששיעור גם יש בה. לכן, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לא להסתפק במועט בענייני שמיים. לא להגיד זה מספיק. אף פעם אל תסתפק במועט בענייני שמיים. בענייני שמיים אסור לנו להסתפק במועט, ואנחנו צריכים לשאוף עוד לעלות למעלה, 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 למעלה. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? מי יעלה בהר השם? הר. אני רוצה תמיד לצעוד ולעלות עוד למעלה ועוד למעלה ועוד למעלה. חודש אלול זה זמן שכל אחד צריך, חביבי, לתפוס את עצמו לידיים, להגיד, יא חביבי, כל השנה הייתי רדום. השופר של ראש השנה, אשכנזים כבר תוקעים בו מראש חודש אלול. חיינו אשכנזים לא עושים סליחות מחוש חודש אלול, לא עושים שבוע לפני ראש השנה. אבל הם תוקעים בשופר כל בוקר. אור ישני מתרדמתכם. אומר הרמב״ם, אף על פי שהשופר גזירת הכתובו, אבל רמז יש בו. שופר, אור ישני מתרדמתכם.
היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. למה אנשים היו נחרדים מהשופר? תראו לי, תגידו לי, חס ושלום בר מינן שיש הזעקה. איך אנשים נבהלים מהרע שלה? פעם השופר זה היה רע של מלחמה. אנשים היו נבהלים. הלו, יש מלחמה. אתה יודע בין מי למי? בשמיים עוד מעט יש מלחמה בין האורחי דין הטובים שלך, הפרקליטים, שזה המצוות, לבין הקטגורים שזה העבירות שלך. תשתדל לחלות אותם ולחסל אותם, את אותם משחיתים. דע לך, אתה עושה תשובה, אתה הורג אותם. שאנשים יבינו, אותה אדם שעשה עבירות, על ידי שהוא עושה תשובה, הוא מחלה את אותם משחיתים. כל עבירה, עשה עבירה אחת, קנה לו קטגור אחד. עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. דע לך בן אדם, תרבה לקנות סנגורים, תזהר לא לקנות קטגורים, ותן לו שישנם, תשתדל לאבד מן העולם. איך מאבדים אותם? על ידי שהאדם בוכה לשם יתברך על העבירות שלו ועושה תשובה אמיתית. וידוי, תוודא על העוון שלו, תוודא על העוונות. מפרט את החטא לפני השם יתברך. חטאתי, עוויתי, פשעתי ועשיתי כך וכך. וכואב ליבו, חרטה ולא חרטה. חרטה אמיתית, שאני ממש מתחרט על מה שעשיתי. וקבלה לעתיד שיותר בחיים אני לא חוזר לשטות הזו. אחד כזה רבותיי מחק את העוון. כחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. בואו אליו כל תישא עוון וכחתו עוון של לימה פערים שפתנו. כחו עמכם דברים, פעם שאלתי שאלה מה זה כחו עמכם דברים, איזה דברים צריך לקחת? טיח, טיט, מלט, שפכתל, מה ניקח? חצץ, חול, מה? כחו ראשי תיבות, פסיעת הדשמי חשבתי, קבלה, חרדה, וידור, כחו ראשי תיבות, הנה כל שלוש תקרי התשובה, נמצאים פה, קח אותם, שתמש בהם. חודש אלול מגיע רבותיי, זה לא עוד חודש, זה החודש. זה החודש שאנחנו צריכים להבין שבחודש הזה מי שיתאמץ יצליח במשפט. מי שבחודש הזה יצליח לעשות את כל מה שהוא יכול, אשרה ואשרי חלקו. אין דבר כזה להתנהג בחודש אלול כמו כל השנה כולה. חייבים לשנס מותניים ולהבין. היה פעם רבי לוי יצחק מברדיצ'ב שהוא עליו השלום, היה הולך בדרך, היה רוסיה. אז הוא שומע איך איזה עיקר גוי, רוסי, צועק לבן שלו, סאצ'יה! אמרו לו, כן אבא, תעבוד חזק! חזק! מה קרה אבא? עכשיו זה עונה, מי עובד חזק? עכשיו? אחר כך כל השנה יכול לנוח. זה העונה של השחריש, זריעה, אחר כך תנוח עכשיו. אמר רבי לוי, עכשיו הבנתי, הרוסי הזה לימד אותי. חודש אלול תעבוד חזק, כל השנה אתה תוכל אחר כך, עלינו ללחוץ ונעלינו. הקדוש ברוך הוא יבטל לך גזרות קשות ורעות. מה אנחנו אומרים בראש השנה בתפילה? מה כולנו מבקשים? מה אנחנו רוצים? רוצים חיים טובים, רוצים שלווה, רוצים נחת. מה אנחנו אומרים בראש השנה? מי לא נשפט כי היום הזה? אין אחד שלא נשפט. מרב מסכת ראש השנה. ארבעה ראשי שנים. בראש השנה, א' בתשרי, כולם עוברים לפניו כבני מירון. כולם עומדים למשפט, משפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך. כולם נכנסים לדין. רבותיי, שם אנחנו אומרים שבראש השנה נגזר על כל אדם ואדם מה יהיה איתו כל השנה כולה. מראש השנה עד ראש השנה. מה יהיה איתו? ושם אנחנו אומרים, מי יחיה ומי חס ושלום להיפך. מי עני ומי עשיר, מי במים ומי באש, מי שפל ומי ירום. שנה הזאת יגזרו, מי שפל, אחד היה למעלה, יזרקו אותו עד למטה, היה ראש העיר, וישימו אותו כלום, ואחד היה, אני יודע, סנדלה, ויהיה ראש העיר. מי שפל ומי ירום. מי ינוח ומי ינוע. כמה תרדות יש לנו במשך השנה, ואתה אומר, די, אח שלי, זה לא עכשיו, זה נגזר בראש השנה, נשמה שלי. אם היינו עובדים טוב בראש השנה, היית יכול ללכת לנוח כמו סשה. לנוח אח שלי. שלווה. הקדוש ברוך הוא מצפה שהאדם יזיז את עצמו. אח שלי, זה לטובתנו.
אם אנחנו נבין שאלול זו מתנה, יש אנשים שמסתכלים על אלול בתור חודש, כבד, כבד החודש הזה, אח שלי, כבד. מה כבד? זה מתנה. השם נתן מתנה, צריך לרקוד באלול. השם נתן מתנה כל כך גדולה שקוראים לה אלול, ואומר, אדוני, תעבוד בחודש הזה, שכה סייעתא דשמיא, לא כמו כל השנה. אני עוזר לך לחזור בתשובה, אני מחפר על חטאים. חנון המרבה לסלוח, רק תראה לי שאתה רוצה. רק תתקרב. ראה אנוכי נותן לפניכם היום, ראו אלול הגיע. פתחו את העיניים שלכם, תראו מה עומד בפתח, אלול פה. תראה איזה מהירות חלף השנה. מה עשיתי כל השנה? וואו, צריך לעשות עכשיו ספירת מלאי, צריך לעשות מאזן ולראות איפה אני לא בסדר. ורבותיי, אין כזה דבר באף מקום בעולם. לא בביטוח הלאומי ולא במס ערך מוסף. אלה לא רואים בעיניים. אין תירוצים, אין מי לדבר. עשית טעות, אתה תשלם. מעם, זה ירחם השם ישמעו ויציל מיפול בידיהם. מעם ראשי תיבות, חשבתי על זה, מעם ראשי תיבות מציל, אני מחזק ממנו. מעם. בר מינן משיפול בידיים שלהם. מס הכנסה זה בכלל סמך מם. זה מס. ירחם השם ישמעו ויציל מיפול בידיים שלהם. אין מי לדבר. בורא עולם רבותיי זה יחידי שאומר לך חטאת, הרסת עולמות עליונים. אדם היה יכול לראות בעיניו מה הוא פועל בעבירות שלו, אדם היה מת. הוא היה מזדעזע, הוא לא מרגיש. מה כשהוא צריך לעשות? לפרק אותו. והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתהל לעד לא יחפוץ במות רשע. הקדוש ברוך הוא נותן לך הזדמנות. הבן שלי, תחזור בתשובה. ואני מוכן לך על הכל. מה זה תשובה? זה כל כך קל, רבותיי, זה כל כך קל, זה לא עבודה קשה. פשוט להיות אמיתי, פשוט להיות אחראי על מה שאני עשיתי. פשוט להיות בן אדם שמתבייש על מה שהוא עשה, שהיה כפוי טובה כלפי מי שמטיב איתו כל כך הרבה הטוב והמטיב. כמה רחמים של השם השתבח שמו, כמה חסדים, כמה טוב הוא נותן. פרנסה ובריאות, שדברים שנראים אולי מובנים מעליהם, והם בכלל לא. הם בכלל לא. מה דיבר איתי הבן שלי, השם ישמור אותו, שמואל, אומר לי, אבא, תקשרתי למישהו, בחור מ-38, אני לא מבין למה הוא לא עונה לי. שולח לו הודעות, כלום. וואלה, אמרתי, מה קרה לו זה? מה, הוא לא נורמלי? מה יש לו? שאלתי אתמול את החבר שלו, תגיד לי, מה, למה הוא לא עונה? הוא לא יכול לענות יותר. מה? נפטר, גילו לו את המחלה, טק, טק, שלושה ימים איננו. שלושה ימים, פום! אנחנו חושבים שאנחנו חזקים. אני חזק. מי נותן לך את החוזק? זה אתה. וזכרת, פרשת שבוע קודמת. כי אדוני הולך הוא נותן לך כוח לעשות חיים. זוזת אצבע, אתה מרגיש כוח ביד? אח שלי, זה לא שלך. זה כוח של השם יתברך. אתם יודעים, ביד. למה קוראים לזה יד? שפה שלנו זה לא שפה של גויים. כל מילה יש לה משמעות. למה קוראים לזה יד? לא סתם. בואו נספור. כמה שלנו פה אצבעות? 4 × 3. 4 × 3? 12. פה יש לנו עוד 2. כמה ביחד? 14. כמה זה יד? 14. 14 פרקים, לכן קוראים לזה יד. שימו לב, שתי ידיים. ביחד מה נהיה? כוח! אדם נותן לחבר שלו יד, שלום עליכם, כוח מעשה בגיל לימו. אין כוח כמו שני ידיים מחוברות של אחדות בין האנשים. שיש אחדות זה כוח. שתי ידיים. יד ויד. 14 ו-14, 28, 28 זה כוח. זה הכוח הגדול. שכל אחד מאיתנו ידע שאנחנו נהיה מחוברים ומאוחדים. בין אדם לחברו. ובין אדם למקום. שלמות. הלו. יש לך כוח, זה לא שלך. אתה נושם. זה כל הנשמה, תהללויה, הללויה, על כל נשימתנו, הללויה, כי הוא נותן לך חיות כל רגע. כל שנייה הוא מחיה, הוא מהווה. הוויה מהווה ומקיים את כל הבריאה כולה, בעלי חיים, בני אדם, הבריאה עצמה, הגלקסיות, כדור הארץ, המים, מה שאתה רוצה. כל זה בבורח פיו, כל זה ועם.
הכל קיים והכל מתהווה ברצונו של השם יתברך. וזה מה שאומר בזוהר הקדוש. היי וקד אנטיס תלק מנהון השתערו כולו שמהן כגופה בלא נשמתה. אם השם מסלק את ההשגחה שלו, כל השמיים הופכים להיות כמו גוף בלא נשמה. מישהו פעם ראה בר מינן גוף בלי נשמה? מה זה? זה חברה קדישה. הלך! אם השם מסלק את השכינה שלו, את ההשגחה שלו מן העולם, כל העולם חוזר בשנייה אחת לתוהו ובוהו. אז זה לא שאתה נושם עכשיו משלך. הנשימה הזאת עכשיו השם נתן. וזו עכשיו השם נתן. וזו גם עכשיו השם נתן. השבוע נפרדנו מארון אלוקים. נפרדנו מגדול בדור, מהכהן הגדול מאחיו, מהרב שלום כהן עליו השלום. איש שכל ימיו היו תורה, כל ימיו היה יראת שמיים, כל ימיו היה זיכוי רבים, כל ימיו היה התבטלות וענווה לא תתואר. איש שלא רצה ליהנות מאף אחד. איש שהיה כל כולו איש אמת. כל גדולי העולם שהיו מחוברים מהדורות הקודמים כבר נעלמו לנו. שאמונה עבדו באים בכוח מעשיהם, שרו הם על המנוחות, עזבו אותנו להנחות. מה אנחנו נשארנו פה? איפה כל הגדולים שלנו? איפה? יתומים היינו ועיניו, נורא והיום. אוי לה לספינה שעבד כברניתה, מנהיגי הדור. אנשים שהיו עומדים בפרץ ללא חת, לא עושים חשבון לאף אחד. כמה כל אחד מאיתנו צריך לחשוב על זה? לאן הדור הזה ילך עכשיו? לאן העם הזה, לאן פנינו מועדות? ראה נוכי נותן לפניכם היום, אמרתי לכם גם שבוע שעבר, לגבי פרשה קודמת, עקב, את המשפטים אשר נותן לפניכם היום, המילה היום חוסרת ונשנית. אח שלי, אל תתבלבל! אל תתבלבל! אל תבעל! וואו, מה אני כל החיים משמור תורה? היום, אח שלי, רק היום! תפסיק עם המחשבות האלה כל החיים, כל החיים. היום, הרגע, השנייה הזאת של תפילת מנחה, עכשיו אני מתפלל. מחר אני לא מתפלל. הגיע ערבית, עכשיו אני מתפלל. מחר אני לא מתפלל. אין מחר. ראית פעם מחר? מישהו פעם ראה את המחר? שיצביע. אני אשפז אותו. מישהו ראה את המחר? העבר עין. יש עבר? איננו. העתיד עדיין. איפה העתיד? איננו, אין מחר. ההווה כערף עין. רק את ההווה יש לנו, את השנייה הזאת. תפוס אותה. מה אתה מבלבל את המוח עם אתמול ועם מחר ועם מחרתיים? עכשיו, בן אדם, עכשיו. עכשיו. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. אתה יודע מה אני נותן לך לפניך? את היום הזה. זה מה שאני אביא לך. תפוס אותו. ראה, תתבונן. רבותיי, תדעו לכם, אם אין ראה, אם אין התבוננות, אין בן אדם. אדם לא מתבונן, זה לא בגדר אדם, זה יותר גרוע מבהמה. זה לא אני אומר, זה אומר, זה כך כותב רבנו משה חיים לוצאטו עליו השלום בספרו מסילת ישרים. תדע לך שאנחנו חס ושלום שעושים עבירות, אני אגיד לכם משהו מבהיל. תתחיל ללמוד קצת ספרי ראשונים, לראות מה כותב רבנו, מה רבי כותב רבנו יונה בספרו שערי תשובה. תשמעו מילים, מבהיל. תדעו הרבה פעמים בן אדם עושה, אפילו רקנים שבך, כפלח הרימון רקתך, אפילו רקנים שבא מסיים בלי מצוות כרימון. נו. אז מה עכשיו? אז כולם בלי מצוות כרימון? בשכר מצווה זה דבר ענק, אבל שכר מצווה בעין מלאק, נכון? אבל המצווה מגינה על האדם. המצווה שומרת על האדם. המצווה מביאה לאדם טוב. שואל רבנו יונה, תגיד לי. הוא לא שואל, אני הופך את זה לשאלה. תגיד לי, איך זה יכול להיות? יש לאנשים מלא מצוות, ואיך זה יכול להיות שיש להם בעיות? למה המצוות לא מגינות עליהם? תשמעו מילים, רבותיי. אומר רבנו יונה, דע לך בן אדם, מי שעושה עבירות, אפילו שיש לו מצוות, העבירה מחבה מצווה. אתם יודעים מה זה מחבה מצווה? יש לך מצווה? העבירה מחבה אותה. מה זה מחבה? לא מעלימה. אין דבר כזה. אי אפשר להעלים מצווה. אין דבר כזה, עשית מצווה שישאר לך לעולם. אבל יש לה אור גדול למצווה שמאיר עליך ומגן עליך ושומר עליך ונותן לך טוב. אבל האווירה מחווה אותה. יוצרת מעין מסך, בכל מה שאתה עושה, שום דבר לא יכול לשמור עליך.
אתה רואה מלא הבטחות בחזל, תעשה ככה, יהיה לך ככה. וואלה אח שלי, כלום לא עובד. עזוב אותך, נו. זה לא שכלום לא עובד. בן אדם בא מתגשר לחברה של המים. למיטב, אצלנו קוראים להם מיטב, אני לא יודע קוראים זה מקום אחר. אחד מתקשר, אני יודע, למקורות. הלו! אני אראה לכם מה זה, תדיישו לכם! איזה מין מים אתם מביאים לי? מים בושה וכרימה, גועל נפש. אני פותח את הברז, יוצא לי חלודה! ואני תגיד לי, אתה טמבל. אנחנו שולחים מים נקיים. מים שעברו, אני התפלה, ניקיון, כל מיני תכשירים וכל מיני עניינים וכל מיני סינונים. אתה מבלבל את המוח, חלודה אצלנו אין. אח שלי, תחליף צינורות. יש לך צינורות חלודה. מה אתה מבלבל את המוח? רבותיי, מהשמיים אין רע יורד מן השמיים. אז איך בכל זאת יורד רע? פשע, אותיות, שפע. אדם עכשיו הפך את השפע לפשע. אתה עשית. אתה גרמת. מהשמיים צריך לרד עליך עכשיו שפע, ואתה סגרת אותו. נכון שעשית מצווה, למה לא? כי אתה סגרת את השפע על ידי המעשים הלא טובים. דיבורי לשון הרע, רכילות, ראיות אסורות, שמיעות אסורות, מחשבות אסורות, דיבורים אסורים, כל הדברים הללו. מעשים אסורים. בן אדם לחברו, גזל, כל מיני דברים. אנשים חושבים, גזל צריך להיכנס עם גרב על הפנים, להיכנס לבנק. לא צריך גרביים, בלי גרביים. אח שלי בלי גרביים, בלי נעליים, לא צריך כלום. אתה יודע מה זה גזל? אפילו אדם שלוקח מהחבר שלו דבר ללא רשות ומשתמש בו, נקרא גזלן, שואל שלא מדעת, גזלן עבה. ויש לזה רבותיי, אני יכול עכשיו לפרוט, וזה לא המקום ולא העניין, לפרוט המון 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 דוגמאות של גזל שאנשים בכלל לא מחשיבים את זה לגזל. הגמרא במסכת בבא מציעה מספרת על רב נחמן שהאושפיזה שלו, האושפיזה זה המנהל של המלון, הוא נגנב לו כוס של כסף. יגניב לי קסה דה קספה. אמר רב נחמן, אני חייב לתפוס מי זה. הסתכל רב נחמן וראה אחד התלמידים שנטל ידיים לסעודה, צדיק, אבל הוא ניגב את הידיים שלו בבגד של החבר שלו. אמר, זה הגנב. אתה גנבת, מה פתאום? אמרת רביצו לו, חבטו בו. זה אני, עזבו אותי, יחזיר את הכוס. אמרו לו הרב, איך ידעת? אמר להם, מזה שאני רואה שהוא מסוגל לזלזל בממון חברו ולהשתמש בלא רשות, זה הגנב. מה זה להשתמש ללא רשות? שואל, לא רשאי להשאיל. קחו דוגמה פשוטה, נשאלת מהשכן שלך מגדריכה, שאלת משכן שלך פטיש, מברג, לא משנה מה. וזה אצלך בבית. בא השכן, אומר לך, יש לך מברגה? כן, זה של השכן, כך תשתמש, תחזיר לי. מי תיר לך? זה שלך? הוא נתן לך, לא, לא. אתה יכול להגיד לו, אדוני, יש לי, אבל זה לא שלי. לך לשכן, תגיד לו, מרשה לך, אני אתן לך. יאללה, נו, בחייתך, מה אתה עושה עניין? מה אני משתמש מחזיר? גזל. מה אתה עושה? זאת אומרת, רבותיי, לנסות להיות אנשים טובים, ללכת לפי שולחן ערוך, לפי הלכה, לא לפי דתי לדעתי. שאנשים אומרים, נראה לי שההלכה כך. מה זה נראה לי שההלכה כך? תבוא לשופט, בבית המשפט עם הדעות הכוזבות שלהם, עם כל המשפטים העקומים שלהם, ותגיד לו, נראה לי שכך צריך להיות החוק. הוא יצחק עליך, תגיד לי, אתה מסתור? לא יודע, ככה נראה לי. טוב שנראה לך, אח שלי. אתה בלבל את המוח, זה דברים כתובים. אצלהם כתובים? זה דברים מחוקים, לא כתובים. בתורה זה כתוב. אם יש מקום שכתוב בו, בתורתך כתוב למור, אם יש כתוב מקום שהוא כתוב ויש לו באמת סמך למי שאמר והיה עולם, זה משפטי התורה שלנו, משפטי אדוני אמת צדיק ויחדיו, נחמדים מזהב ומפזריו ומתוקים מדבש ונופת צופים. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. רבותיי, צריכים לדעת שיש את שני הצדדים של המתרס. יש לנו שתי כתבים, יש ברכה ויש הפוך, יש כללה ויש הפוך. באה התורה ואומרת, חמוד שלי, אתה רוצה להצליח? לא צריך יותר מדי. תחליט שאתה רוצה להיות אדם מבורך,
מי יגיד לי אני לא רוצה להיות מברך? אני רוצה להיות הגבר הזה, מי? אני לא רוצה ברכה. אני הולך ברחוב. הרב זר, הרב זר. מי שאמר לכם שלהיות מפורסם זה כיף, זה אחד הדברים הכי קשים שיכולים להיות. אני הולך לים, רוצה לנוע, כבוד הרב. אתה משגע אותי עכשיו, עם הים, כל הידיים שלי מלאים ממים, ממלח. מה זה, ליל הסדר אתה אוכל טבול במי מלח עכשיו? תעזוב אותי בשקט כשאתה נשחק מתקות. הרב שחק מתקות, למה מה חשבת שהרב זה עציץ? גם אני משחק מתקות. היום הייתי עם הילדים שלי, נסעתי איתם ושיחקתי איתם, הייתי יכול להתנדנה איתם בנדנה, הכל אני עושה, כמו ילד, איתם. לא בשבילהם. זה בשביל הכיסוי. האמת שגם אתה רוצה. שעל אופניים ככה, עם ארבע גלגלים, אנשים מסתכלים, אך הזקה שלי אף אחד לפה ואחד לשם. תראה אותו, תראה אותו, יש לו שתיים זקן. חזק הוא ברור. אני לא מעניין אותי, אני אחד שלא צריך לשבול לאף אחד. אני צריך ליהנות, צריך לרגע, אני צריך לרגע. תעשה מה שאתה רוצה, תבלבל את המוח. אתה לא מעניין אותי יותר מדי. עכשיו אני עסוק בעניין, זה מה צריך לעשות, שמה אני עושה. אז לא, לא צריך לחשוב שוואו, זה לא זה. זה לא זה, רבותיי. עדיף, אני הייתי מעדיף שאנשים יעזבו אותי בשקט, תן לי את השקט שישגע אותי. הולך סיבוב פה, הרב, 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 אני לא רוצה, ישר שאלה, ישר ברכה, תן לי שקט עכשיו, תעזוב אותי, בחייך, תעזוב, מה יש לכם? אבל תראו שאפילו אנשים הכי רחוקים, תברך אותי, תברך אותי, תברך את הילד. מה לך? כולם רוצים ברכה. אין אחד שלא רוצה ברכה. אין אחת שלא רוצה ברכה. כולם רוצים ברכה. אז מה אתה בא אליי? רבותיי, תדעו לכם, אדם שרחוק מתורה, אדם שלא ישמור את המצוות של השם, כל הרבנים ישימו את היד על הראש שלו, הוא רחוק מברכה. הרב יכול ללחוץ על, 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 על הכפתור של הברכה, אבל אני יכול עכשיו ללחוץ על כפתור של מכשיר, אבל הוא לא מחובר לתקע. לא, המכשיר ידלה, הוא יעבוד, לא. אבל לחצתי, הוא לא מחובר לתקע. אך שלי, אתה לא מחובר לתקע. אתה לא מחובר לזרם המרכזי. אני לחץ עד מחר על הכפתור של הברכה. וזה... אז מה אתה בא? ככה זה אמור להיות. רבותיי, את הברכה אשר תשמעו והקללה אם לא תשמעו. אדם חס ושלום מדביק את עצמו בקללה ושואל למה? מה למה? למה מה? על מי אתה שואל למה? הלמה הגדול מצביע עליך. למה אתה נראה כמו שאתה נראה? למה אתה לא משנה דרך? למה אתה לא מנסה להיות יותר טוב? למה אנחנו ממשיכים במאסר הרגלנו? מאסר, כן, כך קורא לזה רבנו יונה, מאסר הרגלו. הוא אסור. למה? אנחנו קשורים בהרגל. הרגל זה קשר. דיברנו על זה בשבוע שעבר, מה זה הרגל? מאסר הרגלו. גם אם אתה רוצה לעשות אחר, אתה לא מסוגל. אתה כבר נעול. אתה כמו מחור. מה זה התמכרות? זה הרגל. הרגל מגונה. הוא לא יכול בלי זה. זה לא שהוא לא יכול. הוא יכול. רק עכשיו הוא מחובר לזה יותר מדי מרוב הרגל. אם הוא יתנתק מזה, ננתקה את מוסרתמו, אשיך ממנו נבותם. אם הוא יתנתק מזה, רבותיי, אני אמרתי פעם, תשמעו כמה זה אמיתי. אמרתי פעם בסייעתא דשמיא כמה זה אמיתי. הגמרא במסכת סוכה אומרת, כשהאדם גורם לעצמו להיות חוטא, מה זאת אומרת האדם גורם לעצמו להיות חוטא? אדם גורם לעצמו להיות חוטא. אתה גורם לעצמך להיות רשע. איך? אומרת הגמרא על הפסוק, הוי מושכי האבון בחבלי השב, וכעבותות העגלה חטאה. מושכי האבון בחבלי השב, מה זה? מושכי האבון הוא מגרי יצר רע בעצמו. מגרי יצר רע בעצמו. ולא שולח ברחוב ונתקל באיזה מראה. הוא הולך אחר כבוד ומדליק את האינטרנט, הוא מדליק את הטלוויזיה. תגיד לי, אתה מתגרר ביצר רע? מושכי האבון בחבלי השב. מה זה חבלי השב אומר רשי? בהתחלה כשהוא מתחיל את העבירה, זה חבלי השב. מה זה חבלי השב אומר רשי? זה חוט של בוכייר. חוט של בוכייר, קורא הכביש. אני שואל שאלה. קורא הכביש אם אני אעשה לו ככה. קור אחד, אני אעשה לו ככה. יש לו כוח? שום דבר לא יקרה. אומרת הגמרא, בהתחלה זה מתחיל בחבלי השב, סתם. אבל אחרי זה, רבותיי, כעבותות העגלה חטאה. האדם הזה קשור, באיזה חבלים? חבלים שקושרים בהם את הספינות.
מישהו ראה פעם את החבלים שקושרים מהם את הספינות? איזה אובי? אני שואל שאלה, ראיתם איך הם נראים? הם אוהבים מאוד, אבל מה הם עשויים? נחותים קטנים מאוד. מה יש דקי? בואי לה, איך החותים האלה מחזיקים מעמד? כן, זה עוד חוט ועוד חוט. שאל אותך שאלה, אם תלך ברחוב ייפול עליך נייר, מקומה 100, מה יקרה לך? נייר, שום דבר, מה אתה מסתלבט, אחי? אוקיי. אני אפול עליך חבילה של 100 קילו ניירות, מה יקרה לך? מה יקרה? לא יקרה יותר. שום דבר לא יקרה אחרי זה. זה נגמר. כי אתם יודעים ש100 קילו יורד באוויר, הוא מכפיל את עצמו פי כמה וכמה, זה נהיה כמו משקל של טונות. וגם 100 קילו מספיק בשביל לקפור בן אדם. אני חושב שיש איזה נייר, אז זה... זה משנה מה זה, אתם יודעים מה זה נייר? אתם יודעים מה החברות הובלה הכי שונאים אצל החרדים? להוביל את הספרי קודש. אתם יודעים מה זה? נשבר להם עצמות. שים פעם ספרי קודש בארגז, תנסה להרים אח שלי, תהיה גודזילה ואתה תגיד, מה זה? כולו ניירות. כן, אבל עוד נייר ועוד נייר, תסתכל איזה כובד אח שלי. אוי מושכי האבון בחווי השם. פושטות, פושטות, הגמרא אומרת, כיוון שעבר אדם עבירה, הוא תרע לו. שמעתם? חבר'ה, מחירת סוף העולם הדתיים, יצאו לחופש. אתה עושה עבירה? ושנית בה, עשית פעם בשנייה, נהיה לך מותר. אז היא אמרה, מה? איזה מין שטויות אלה, מה זאת אומרת? כיוון שעבר אדם, הותרה לו, הותרה לו סלקדתך, מה, עשה פעמיים עבירה? אז נהיה מותר? אומרת הגמרא, לא, אלא הימא נעשית לו כתר. אתה יודע מה זה נעשית לו כתר? הוא כבר מתרגל, כבר מרגיש את זה כמו מותר. בפעם הראשונה הוא הזדעזע. הפעם השנייה פחות, ואחרי זה הוא כבר עושה את זה כמו כלום. פעם, היו אצלי בישיבה פה בחורים, מי שיודע, פה הייתה ישיבה, דיברתי איתכם על זה כמה פעמים. פה יש את החברים שלמדו פה ביחד, הם קרובים גם, בני דודים, שני חברים יצאו לדרך בים במבום, הם יושבים פה. ולמדו וזה, שנה, שנתיים, אחרי שנתיים אומרים לי, הרב, אנחנו עוזבים. מה עוזבים לאן? אנחנו נזכיר את הרב ונעבוד. אמרתי, איפה הלכתם? אתם תאבדו את הכל. שכירות דירה זה קורה לכל העבירות של העולם. ותדעו לכם, זה הדרך קצרה מכאן ועד שתזרקו את הכיפה, את התפילין, את השבת, הרב, הרב, הגזמת, הגזמת. אנחנו בחיים, בחיים, לא נעזוב את התפילין והשבת. אמרתי להם, אתם יודעים, אתם צדיקים עכשיו. אז לכן אתם מזדעזעים, לא יכולים לתאר שאתם יכולים חלל שבת. אבל אתם תגיעו לזה חלילה. אני מקווה שאני טועה ואתבדה. אבל אוי לכם, אוי לכם, אל תעשו את הטעות הזאת. הרב, אל תדאג, אנחנו נסתדר. בקיצור, לא היה מי לדבר יותר מדי, והם הלכו. אמרו מאז 3-4 שנים ואני פוגש אחד מהם. נו, חיימקה, מה קורה? למה נפילו פניך ואין אחר הלך? חיים, שומר שבת? לא, הרב. אמרת שזה לא יקרה לעולם. מה? אבל הרב, אתה לא מבין כמה אתה צודק. מה, אתה נביא? זה לא נביא, דברים שכתובים. אני ממציא עם תורה. יש דברים שכתובים אחרי שחור על גבי לבן. התורה, הקדוש ברוך הוא, ברא את הנפש שלך. הוא מבין בנפש, הוא יודע, הוא ידע יצרנו. הוא הסביר לנו בתורה את כל מבנה הנפש. אנשים מדברים על פסיכולוגים, פסיכיאטרים. אין פסיכולוג יותר גדול מתלמיד חכם. אין פסיכיאטר יותר גדול מתלמיד חכם. אין. אין, רבותיי, אין בעולם מישהו שיכול להבין אותך הכי טוב ולייעץ לך הכי טוב כמו תלמיד חכם. בחיים לא יהיה. לא היה ולא יהיה. אין. רבותיי, אמרתי לו, נו, חיים, מה יהיה? רב, אתה לא מבין לך, אני מתבייש ממך. אמרתי לו, ממני? אתה מתבייש. מי אני? תתבייש ממנו, טיפש. ממני? ראיתי אותך איזה פדיחה, וראית אותו, זה לא פדיחה, והוא רואה אותך כל יום, זה לא פדיחה. אני לא אלוקים, אני לא, אתה לא תבוא למשפט לפניי. תעמוד למשפט לפני השם יתברך. אמרתי לו, תגיד לי, חיים, איך העזת בפעם הראשונה לעלות לרכב? מה, לא הזדעזעת? אומר לי, את האמת הרב. חברים שלי שיגעו אותי שאני אעלה, ולא היה לי אומץ. ווואלה, בסוף, אתה יודע מה זה חברים, ודחפו אותי, ונכנסתי. אני אומר לך את האמת, כל הדרך חשבתי בכיסא כי יושב על גרחלים. השדעזעתי. אמרתי לו, נו, ואיך היה פעם שנייה? ואני פחות.
ושלישית פחות. ורביעית, הוא אומר לי, הרב, זה היה כמו יום חול. הוא לא גילה את אמריקה. אני ידעתי את התשובות שלו עוד לפני שהוא ענה אותם. אני רק עשיתי את זה כדי לפצור איתו שיח. אמרתי לו, אתה הבנת את מה שאני אמרתי? לא את מה שאני אמרתי, את מה שאומר הבורא יתברך. אם תעזבני יום, יומיים מעזבקה. תדע לך, כשאתה עוזב את הקדוש ברוך הוא יום אחד, נדמה לך שיש לך מרחק יום. המרחק הוא יומיים, כי אתה התרחקת והוא התרחק יום. אם אני ואתה הולכים, ואני הולך לכיוון הזה ואתה כיוון הזה, אתה התרחקת היום ואני התרחקת יום, כמה אנחנו חוקים? יומיים. עוד יום? זה 4, 8, 16, 32, אח שלי 64, ואת המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. ואתה הולך ומתרחק. מי רוצה להתרחק מהקדוש ברוך הוא? רבותיי, דעו לכם, החוט הזה מורכב מחוטים דקים, אבל זה חתיכת חבל, כי זה עוד חוט ועוד חוט ועוד חוט, ואתה קשור. עכשיו אני שואל שאלה, מה אנחנו אומרים? מה לעשות? נו, אני כבר קשור, אז מה עכשיו? אתה לא יודע מתמטיקה פשוטה? אשאל אותך שאלה. דוד המלך אומר בתהילים, מאויביי תחכה ממני מצוותיך, כי לעולם היא לי. אומר דוד המלך, אתה רוצה שהתורה תהיה שלך לעולם? תלמד מהאויב שלך. מי זה האויב? לא, לא חיזבאללה. מישהו הרבה יותר גרוע מהם. היצר הרע. עוד מעט נלמד פרשת כי תצא. עוד מעט נראה פרשת כי תצא. למלחמה על אויביך. מלחמת היצר. וואה! אתה ישן לו והוא ער לך. היי רבותיי, ואני הקטן עומד ושואל, תגיד לי ידידי, אם אני צריך ללמוד מהמלחמה של היצר, איך הוא קשר אותך? איך הוא קשר אותך? בפעם הראשונה אומר לך, מה יקרה? תעשה פעם אחת. פעם שנייה, יאללה, נו, כבר עשית פעם אחת. מה יכול להיות בפעם השנייה? מה נהיה? כל פעם זה עוד חוט, עוד חוט, עוד חוט, נהיה כזה חבל, נכון? אז אתה קשור. כמו שקשר אותך עם חוט ועוד חוט ועוד חוט ועוד חוט, וזה נהיה כזה חבל, אני אשאל אותך שאלה. אם אני אקח פינצטה, ובחבל הגדול הזה אני כל רגע אתלוש עוד סיב ועוד סיב, עוד סיב ועוד סיב, הוא יקרה או לא? בוודאי שכן. אז מה הבעיה? תעשה כמו העבודה שלו. אני קשור! מי קשר אותך? אתה בעצמך. איך יוצאים? כמו שקשרו אותך. עוד חוט ועוד חוט, עוד חטח ועוד חטח, עוד תלישה ועוד תלישה, אח שלי, והחבל הזה יגיע לאובי דק והוא יחתך. אתה רוצה לעלות? אל תוותר לעצמך. אל תספר לי סיפורים, אני קשור, אין לי כוח. יש לך כוח. אתה מסוגל. אתה יכול. והכי הרבה איך? אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. כל אחד מאיתנו צריך לצעוק עכשיו לקדוש ברוך הוא, לפני שנכנס חודש אלול. ריבונו של עולם, אני מתחנן אליך, תעזור לי. אני רוצה להיות יותר טוב. תן לי כוח. תן לי סייעתא דשמיא. אני רוצה להצליח. אבל אין בקשה יותר גדולה מזו. אין בקשה כזאת שהולכת ריקם. מה הוא מבקש הבן אדם? תגידו לי, כסף? זהב? אבנים טובות? מרגליות? וילה? מה הוא מבקש? הוא מבקש את השם. אחד כזה רבותה, אין מצב. קרוב אדוני לכל קורא לך שקרוב באמת. אומר הרב חידה, באמת על דבר אמת, על דבר כזה לא עוזבים אותך. אז אני מרים עיניים למעלה ויש לי הצלחה. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, תרים עיניים ותתפלל. אתה לא תאמין לתוצאות, אתה לא תאמין לתוצאות, אתה לא תאמין לשינוי שיחול בך. אתה תהיה עמום מהתוצאות. יש סייעתא דשמיא. ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. ואם השם עוזר רבותיי, אף אחד לא יכול לעמוד מולך. עוד לפני שיכנס חודש אלול, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואני צועק הצילו. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו מפחיד, מפחיד. אדם יבוא לשמיים, והשם ישאל אותו, נו, מה שלומך בני? ברוך הבא. איפה הייתם ומה עשיתם? מאין באת ידידי? בואו שלב, הייתי בעולם הזה, דווקא עשיתי כסף. עשיתי כסף. וואלה, אלה עסקים טובים, וואלה, הייתי מוכשר. אני אומר לך, הייתי מוכשר, וואלה, שיחקתי אותה. או, יפה, יפה. למדתי מחשבים, למדתי בעריכת דין, למדתי... תגיד לי, ומה עם כל העבירות שעשית? מה אני אעשה? היה לי יצר הרע.
זה היה לך יצר, מרגילית את אמריקה, היה לך יצר, לכולם יש יצר. מה עשית איתו? מה אני אעשה איתו? הוא חזק, מה אני אעשה איתו? אפילו התלמידים שלך, הרבנים שלך בתורה, מה אמרו? שאתה אמרת, אני מלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אני לא יכול, אתה לא עזרת לי, מה אתה רוצה, מה אני אשם? אם היית עוזר לי, גם אני הייתי מצליח. לא עזרת לי, אז מה אני אשם? מה אני אשם? אתה לא עזרת לי. אם היית עוזר לי, הייתי מצליח. רבותיי, שמעתם איזה אלוף? הוא יודע לדבר לפני המלך. הוא, יש לו פלא בחורצ'י. אתם יודעים, רבותיי, מה אני אגיד לכם? פעם היה איזה דוקטור בבית חולים. אחד הדוקטורים הגדולים. אחד הפרופסורים. היה שם רופא מנהל מחלקה. הוא ניגש אליו ואומר לו, אדוני הפרופסור, תראה, אני לא סתם פונה אליך, כי אני יודע שאתה באמת, אתה באמת תותח. אתה בן אדם שגילית כישורים, ואתה הצלת פה אנשים ממוות בטוח. ואני סומך עליך. ובגלל שאני סומך עליך, אני משאיר לך את המפתחות כאן. ואני הולך. ותדע לך שהלילה הזה, יש לנו בעיה. אתה יודע מה הבעיה? אתה יודע מה הבעיה שלנו הלילה? אין לי עובדים. אין לי רופאים. ואין לי מישהו שיכול לעזור לך. אין לי. אני היום, אני חייב להסתמך עליך, אתה תישאר הלילה הזה לבד, עם כל המחלקות ותשתלט עליה. אמר לו, אדוני, תגיד לי, כבוד הרופא, מנהל המחלקה, מחילה, אבל יכול להיות שאני פרופסור טוב, אבל סופרמן אני עדיין לא. איך אני יכול לדבר את כל העדרית, השתגעת, זה זמזם לי פה, זה זמזם לי שם, זה צריך אינפוזיה, זה צריך זה, ימותו לי אנשים פה, אתה השתגעת? אמר, יפה. יפה אמרת, וחיכיתי לשאלה הזאת. אבל תדע לך מה התשובה. יש לי פה זמזם מצוקה. אם אתה רואה שאתה לא משתלט, אתה לוחץ, אני מיד שולח אנשים לעזור לך. בסדר? אין בעיה. רבותיי, כל הלילה, בוא נקרא לו פרופסור זוסמן, שלנו רץ ממיטה למיטה, מזמזם לזמזם, מקריאה לקריאה, מצעקה לנעקה, הוא רץ לפה ורץ, כן, אדון וייס, אני בדרך אליך, אדון שימל, אדון שימון, אדון מוישה, והבן אדם הקיא דם, כל הלילה הוא רק מתזז ממיטה למיטה. בבוקר, 8 נפטרים. מגיע מנהל המחלקה ואומר לו, תגיד, אתה השתגעת? מה עשית? 8 נפטרים, אתה משוגע? אתה עוד צועק עליי, תתבייש לך? אתה יודע מה אני עשיתי פה? אני נתתי את הדם שלי. כל שתבוא תגיד לי, כל הכבוד, בואי לה, איזה מסירות נפש. מסירות נפש? למה מתו? מה אני אעשה? לא הצלחתי. אבל אני אמרתי לך, שאם יהיה לך קשה, יש לך זמזם מצוקה, תן לחיצה. למה לא לחצת? אתה פושע. רבותיי, זה המשל. ואני משאל הקדוש ברוך הוא יגיד לך, נכון שלא הצלחת. למה לא לחצת על זמזם המצוקה? למה לא קראת לי אבא? ממאבקים קראתיך השם. אני לא יכול, אני לא מצליח. אם אתה לא עוזר לי, אני מת. לא הייתי עוזר לך? למה לא קראת לי? ואתם רוצים מה אני רוצה, אתם יודעים מה אני רוצה לומר לכם? כמה מפחיד הדבר הזה? אני אשאל אתכם שאלה. זה חידוש שאמרתי אותו פעם, ואני חושב שזה אחד הדברים האמיתיים ביותר בעולם. נערה מאורסה, מדיניים תפס אותה מישהו, בר מינן, וטימי אותה. התורה מחלקת את זה שתי קטגוריות. אומרת התורה, אם בעיר תפס אותה איש, ולא צעקה נערה מאורסה, הורגים אותו ואותה. אבל אם בשדה מצאה, צעקה נערה מאורסה ואין מושיע לה. אומרת התורה לנערה, אין חטא משפט מוות. למה? כי כאשר יקום איש על רעהו, חרוצחו נפש, כן הדבר הזה. זה אונס. הנוסח המנה פטרה. שמתם לב רבותיי, זו נערה מאורסה? זו נערה מאורסה. זו כביכול חטאה, זו חטאה. זו הולכת הביתה וזו הולכת להיהרג. למה? מה ההבדל? זה אותו מקרה לכאורה. אתם יודעים מה ההבדל? זו צעקה וזו לא צעקה. נו, אז היא צעקה! מה צעקה? שתיקה כהודעה. אם אתה שותק, סימן שאתה מבסוט מהעניין. מבסוט?
להתפלל. מי שצועק רבותיי, סימן שזה כואב לו. אתם מבינים רבותיי, על חוסר צעקה מקבלים מוות. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, למה, כאב לך? כאב לך שאתה לא שומר שבת? כאב לך שאתה לא מצוין שקיים מצוות? כאב לך שאתה לא שומר בטהרת משפחה? כאב לך שאתה לא מתכוון בתפילה? למה לא צעקת? תדע לך על דבר כזה, יש לך את מוות נערה מאורסה. למה לא צעקת? יכולת לצעוק? כן, למה לא צעקת? אין לאף אחד תשובה לשאלה כזאת, תאמינו לי. אין תשובה. חודש אלול זה חודש של צעקה. חודש אלול זה חודש של צעקה לשם, להגיד לו, אבאלה, אני מצטער מאוד. אני מסיר מעליי כל אחריות, אם אתה לא עוזר לי, אני מצטער מאוד. אתה חייב לעזור לי, אבל... אתה לא יכול לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, שמה, תעשה אותי צדיק. לא, לא, חמוד שלי, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אתה לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, תעשה אותי צדיק. אתה יכול להגיד לו, תעזור לי להיות צדיק. יש הלכה, יש בתורה מצוות פריקה וטעינה. אתם יודעים מה זה פריקה וטעינה? כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב, לא? עזוב, תעזוב עמו. יש מצוות פריקה לפרוק מעל החמור, עם החמור טעון והוא קרא תחת המסע. יש מצווה לטעון, לעזור לחבר גם לטעון על החמור. אומרת הגמרא, שאם בא זה שיש לו את החמור, אני עברתי בדרך ואני רואה אותו עם החמור תקוע. אמר לי, כבוד הרב, אתה דתי, אתה רב, נכון? מצוות עושה מדאורייתא, נקראת לפניך, בבקשה, תעזור לי לטעון. אין בעיה. אתה יודע מה? תטען, אני נכנס פה, יש בית מאפה, קפה ומאפה, אני טוחן איזה עוגה עם כוס קפה, אני אגמור, כשאני אבוא, אני מבקש שהכל יהיה מוכן. שוב? חוצפן. מה אני, פיליפיני? אריתראי? תגיד לי, מה כתוב לי פה על המצח? פרייר? מה זה? התורה אמרה, אומרת הגמרא, עזוב, תעזוב עמו. אני ואתה ביחד. אבל אם אמר לו, אומרת הגמרא, זה לשון הגמרא, אם אמר לו טעון, וכיוון שהמלך עליך המצווה לטעון, טעון. אומרת הגמרא, אינו זקוק לו. אתה מה זה זקוק לו? סתובב ולך. למה? כי התורה אמרה, עזוב, תעזוב עמו. כתבו בספרים, אותו דבר אם אדם יבוא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של העולם, חמורי רובץ תחת מסעו, אני קורס תחת המסע, אתה חצר רע. עליך המלאכה, תעזוב, תעזוב, אמו, אתה מכן את התורה. אז בבקשה, עליך המלאכה לפרוק. אומר לך הקדוש ברוך הוא להתראות, חמוד שלי. עזוב, תעזוב, אמו, אני ואתה ביחד. אין דבר כזה להגיד, השם תחזור בשבילי בתשובה. מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני אניח תפילין בשבילך גם? אולי השם ישמור בשבילך שבת, והכל, וזהו, אח שלי. תבוא לשמיים, תגיד, השם עשה בשבילי הכל. תעשה אתה את שלך, תתפלל השם שיעזור לך, לא שיעשה בשבילך, שיעזור לך. אתה יד אחת והוא יד אחת, כן, ככה מצליחים. ראה, רבותיי, תדעו לכם, אם אין התבוננות אין בן אדם. אם אין ראה, אתם יודעים, ראייה זה משהו גדול, אינו דומה את החזה לתא שמע. יכולים לספר לך סיפורים, איך אומרים? תמונה אחת שווה אלף מילים. אפשר לספר מלא סיפורים, שאתה רואה את זה, וואו, מה קרה? תמונה אחת שווה אלף מילים. ספרים לך על מישהו, כמה המצב שלו עגום, כמה זה, אתה מגיע ואתה רואה את המצב, אתה מבין את כל אתה לא צריך יותר שום מילה, הבנת הכל. אתה הבנת שמה שסיפרו לך זה אפילו לא, זה אפילו לא פרומיל ממה שקורה כאן. רבותיי, אינו דומה את החזן את השמה. אינו דומה דח הזה לתא שמע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני צריך להתעלות. אני צריך להשתנות. והיא מה? אני צריך לעשות פעולות שירוממו אותי. ראה, ראייה, זה משהו אחר לגמרי. אתם יודעים, בפרקי אבות, עקביה בן מעללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. דה מאין באת, ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. מאין באת, מי טיפס לרוחה, ולאן אתה הולך, למקום עפר עם מוות עולה, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, לפני מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא.
למה קביע בן מלא להשתמש במילה הסתכל? מה, אני יכול להסתכל בשלושה דברים האלה? אתם יודעים מה זה הסתכל? זה לראות. מישהו יכול לראות מאין הוא בא? אתה יכול לראות את זה? טיפה סמוכה, אתה יכול לראות את זה? לאן אתה הולך עם קום אפר? אתה יכול לראות את זה? לפני מי אתה? אתה יכול לראות את זה? קביע בן מלא התכוון לומר לנו, זה לא מספיק לחשוב על זה. אח שלי, אתה צריך להכניס את זה בעיניים של הרוח שלך. אתה יודע מה הפירוש? אתה צריך לראות. אתם יודעים מה אדם עכשיו בא לו בר מניין לעשות עבירה? הגמרא במסכת ברכות אומרת, אם אדם רואה שיצרה מתגבר עליו, מה יעשה? ילמד תורה. התורה מגרשת יצרה. מושכה הוא לבית המדרש. ואם לא עזר לו, יקרא קריאת שמה. יקרא קריאת שמה. קריאת שמה מסרק את היצרה. ואם לא עזר לו, יזכור לו יום המיטה. זה יעני הדרגה, בום, חייב סלק את היצרה. מה זה יזכור לו יום המיטה? אבותיי, תקשיבו טוב. יזכור לו יום המיטה. היה רוטשילד, הוא היה עשיר גדול. הוא לא סתם נהיה עשיר גדול. הנשיל רוטשילד, איך הוא נהיה עשיר? הרב שלו, הוא היה עובד אצל הרב בבית. שנים היה עובד אצלו, עובד מסור, אין דברים כאלה. לרב היה במגירה 500 דינרים, זה היה המון כסף שהוא חסך כל החיים לחתן את הבנות שלו. לפני פסח, הרב עושה ככה סדר, פתאום הרב נצרה לו הנשימה, קפה לו אדם בעורקים. הרבה המגירה שהייתה נעולה פתוחה, אין כסף. מה? הרב ניסה להיות שיער שפוי, לרגע, הוא נשם עמוק, המשיך את בדיקת החמץ, כשהוא סיים, הוא אמר לאשתו, שם נתן והשם לקח, יש עם השם מבורך. אמר לו, מי מת? אמר לה, מי מת? אין כסף. צעקות בבית, בחיות, מה? כל הכסף, אין! אמר הרב, טוב, מה לעשות? השתבח שם הולד. אמרו לו, ילדים וגם אשתו, כבוד הרב, אתה יודע, העובד שלך, זה שהיה פה, הוא שקט! שלא רוצה מישהו לדבר עליו. יהודי ישר דרך 20 שנה, עבדתי בחיים, לא ראיתי בו רבעב. איך אתה... כן, ושמענו בזמן האחרון שהוא גם מתאשר קצת. זה בטח מהכסף. בקיצור, אכלו לו את הראש. אמרו לו, אתה חייב ללכת אליו הביתה ולראות מה קורה שם. ולדבר איתו. הרב ראה, אין לו ברירה, הלך. לקח עגלה ונסע כמה שעות, והגיע לשם. דופק בדלת, כבוד הרב, ייכנס, שב, נתן לו לאכול, לשתות, מה שלום הרב, וואו, איזה כבוד. אבל כן, כבוד, כבוד, מה נשמע, מה שלומך, איך אתה אומר? הרב, מה? למה הרב נראה ככה? תראה, תגיד, תראה, אולי היית צריך את הכסף, אולי לקחת ואתה לא התבאשת להגיד, אבל, שמע, אתם יודעים איזה דבר זה? לקבל חשד כזה מהרב, שעבד עצמו 20 שנה, ואומר, וואי, הרב, מחילה, מחילה, מחילה. ממש מצטער. ממש מצטער. הייתי חייב את הכסף, לקחתי אותו. אני כבר הולך, מביא לרב חצי מהסכום, ובעזרת השם תוך חודש, חודשיים, אני פורע לך את המשך הסכום. הרב אומר, וואי, השתבח שמו לעד. וואי, ברוך השם, לא חשדנו בקשרים. וברוך השם, הוא גם הודע והכל. תודה רבה, השם. נזמור לתודה רבה, השם כל הארץ. הלך, הביא לרב 250, ואמר הרב, מחילה, הרב, יסלח לי. אני אבוא. אחרי חודשיים הוא בא, מביא לרב את המשך הכסף. אבא פשטו והילדים, אתה רואה? אמרנו לך שזהו, טה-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 טה. עבודיי, עוברים להם עוד חודשיים. עוברים להם עוד חודשיים. דפיקות בדלת. הרב פותח את הדלת. מי זה? שתי שוטרים. אמאלה, מי יודע איזה עלילה. אתה הרב של היהודים, כן. אתה מתבקש להתבלות, להתלבות אצלנו, מפקד התחנה מחכה לך. וואו, וואו, וואו. כל הדרך הוא מתפלל לשם, תעזור, שלא יהיה איזה כזירה ש... מגיע לתחנה. הוא רואה שהמפקד מדבר אליו בחייבות, שלום עליכם, הרב של היהודים, איזה יהודי יקר אתה, אתה... הוא מבין כבר שמשהו פה לא... לא כמו שהוא חשב. תגיד לי! אין לך איזה גניבה בבית? אלא כן, אבל... אבל מה? תגיד לי, כמה כסף היה שם? אומר, 500 צירופים. ומה זה היה עטוף? אומר לו, בבד אדום. הוא מוציא, אומר לו, זה. איפה זה הגיע אליך? לא, תקשיב טוב. יש פה בית מרזח. יש דגו איוון.
בעל בית מרזח רואה הוא בא, זה נקרא, כסף שלהם נקרא אדומים. זה מלא כסף, כל אדום. מלא כסף. בא, שם לי אדום על השולחן, לבית, בעל בית מרזח. אני מזמין כל החבר'ה. לוקח עודף, מחרת עוד פעם שם אדום. בוא, מה זה הדבר הזה? מאיפה זה מגיע לו כל הכסף הזה? הלך למשטרה. הלך למשטרה, תשמעו, זה איבן הזה, אמרו לו, תקשיב טוב, אתה תיתן לו לשתות, זה הרוסי שותה, כמה תיתן לו שתה? תגיד לו, עליי, לא אדומים ולא לבנים, שתה. באמת, בחינם, שתה נעל אבוק, שתה. שתה, יאללה, אסעד. נתן לו כוס ועוד כוס ועוד כוס, בזה חביבי רואה את כל העולם, הכל מסתובב לו. איבן, בחיית איבן. עזוב את כל השטיות, מאיפה הכסף הזה? תגיד את האמת, מה אתה פחד? הוא צוחק, הוא אומר, מה קרה? אשתי, אתה לא מגלה לאף אחד, כן? אתה השתגעת. עבדה בבית של רב היהודי, ממנקה לו הם שמה, לפני פסח, אצלהם, ראתה מפתחות, מגירה פתחה, מצא 500 אדומים. אתה מבין? זה אצלי, אף אחד לא יודע כלום. וואלה, אני כל יום בא, מה אני יכול להזמין את החבר'ה כמה שאני רוצה ולחיות על הכיפק? מה אתה אומר? וואלה, איבן, שיחקת אותה. שר הלך למשטרה, בא מצור וטוב את אשתו, הקיצור אומר לו, אתה שומע איזה סיפור היה? הרב, המפקד חושב שהרב יהיה שמח ורואה אותו, הפנים שלו נפולות, מה יש לך? השם ישמור אותך, ברוך השם, אני אגיד לך, השם יעזור, השם יעזור. כל הדתיים האלה משונים, לא מובנים. תפקח, קח את הכסף, לך, אין לי כוח בשבילך. הרב הולך כל הדרך, הוא חושב, למה הוא עשה את זה? למה הוא נתן לי את הכסף? למה? מה זה? הרב בא הביתה, התחיל לבכות, ושאתה אומרת לו, מה קרה? חשדתם בקשירים, חשדתם בצדיק, מה חשדנו? הנה הכסף. איפה זה? סיפר להם, אלה השתגעו. ואז למה הוא הביא את הכסף? לקח את ההגלה, נסע ישר להוא. כבוד הרב, שלום עליכם. שלום עליכם, תלמידי היקר. אמר לו, תגיד לי, מה עשית? איך אמרת לי שזה אתה? אמר לו, הרב אומר לי שאני לקחתי ואני אגיד, לא! אני אתן לרב להיות בצער? אין דבר כזה. נתתי לך 250, מכרתי כמעט את כל כלי ביתי, והבאתי לך את השער. שהרב יגיש טוב. אמר לו, הרב, ככה אתה עשית? אני מברך אותך שהעושר לא יזוז במשפחה שלך לעולם. וזה רוטשילד, זה הברכה של הרב, זה הנשיל רוטשילד, וככה זה המשיך. אותו רוטשילד, רבותיי, שהיה ירש המים, אמר לבניו, תשמעו, כל הבתי הוצרות שלי אני משאיר לכם לראות, יש מקום אחד שאני לא מוכן שתראו אותו, יש חדר אחד, יהיה נעול כל הזמן. אבא, בבקשה, אין בבקשה, אין כלום, אף אחד לא נכנס. הבנים שלו מתארים לעצמם, פה יש זהב, פה יהלומים, פה אבנים טובות, פה מרגליות. מה יש שם, ריבונו של עולם? מה זה זהב שחוט של שלמה המלך? מה יש שם? רבותיי, עברו הימים, ואבא הולך להיפטר מן העולם, הוא קורא לבניו, אומר לו, בניי, יאספו ואגיד אליכם, אשר יקרא אתכם אחרית הימים, תשמעו טוב. הוא צריך ללכת, גמרנו, דרכו האחרונה, אני רוצה להראות לכם לפני שאני הולך, מה יש בחדר? הילדים, וואו, מצד אחד, עין ממר בוכה, ושאתם הולכים להיפטר. מצד שני, סקרנות, מה יש בחדר? הם בטוחים שהוא פותח כאן איזה ארמון, והם הולכים להתעלף. רבותיי, הוא מביא איזה מפתח, הוא פותח את הדלת, והם שומעים דלת חורקת. חושך ענן וערפל, רצפה, אין. חול. לא רואים כלום, חושך, מה זה? אבא מתקדם ככה בחושך, בזהירות, מעלה האש בעששית, ככה. והם רואים מול העיניים שלהם חדר כולו חול, באמצע החדר בור, ליד הבור יש כיסא ועליו תכריכים של מתים וספר מוסר. ומה זה? אמר להם, זה האוצר הכי גדול שלי. אוצר? איך יש פה אוצר? אנחנו לא רואים כלום. אמר להם, זה האוצר הכי גדול שלי. תדעו לכם, האוצר, כתוב בגמרא, אומרת מסכת שבת, שיראת השם היא אוצרו, אין לקדוש ברוך הוא בעולם אלא אוצר של יראת שמיים בלבד, שנאמר, סוף דבר כל נשמע את האלוהים יירב את מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כל העולם לא נברא אלא לצוות לזה, לאיש הזה שיש לו יראת שמיים. אמר להם, זה האוצר שלי. כולם שואלים שאלות, איך יכול להיות שאני כזה עשיר ונשארתי ירא שמיים? זו התשובה. כל יום הייתי נכנס לכאן, פותח את הדלת, נועד אותה אחריי שאף אחד לא יראה מה אני עושה. מעלה יש בששית, לובש את התחריכים של המתים, ושוכב בתוך הקבר כמו מת, ולומד מוסר.
בתוך הקבר. זה נקרא קוויה, אני לא מסתכל. לא לחשוב, להסתכל. אני שואל שאלה, בן אדם שלו עכשיו עבירה לעשות בר מינן. תדמיין לעצמך רק שנייה אחת, פתק לצבע לבן עם אותיות שחורות עם השם שלך. אח שלי, תגיד לי אם אתה יכול להמשיך פסיעה אחת. בצער רב וביגון אנו מודיעים על... לא! לא, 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 לא! לא? כן, יום אחד זה יהיה. להתעורר, ראה, להתבונן. כשאנחנו נתבונן, אנחנו נגיע לתוצאות. בעולם יהיה בעזרנו. נזכה אותנו לחיים טובים וארוכים. נזכה ליראת שמיים טהורה. נזכה כל הזמן לצעוק אל השם. לצעוק אל השם עם העמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי, דיין עוזר כשבות לכל תחרוני. מה? עם עוונות ישבוריה, אדוני מי יעמוד. כי אם יחס אני חלמנתי והרי. קיוויתי אדוני כי ביתה נפשי ולדברו אוכלתי. אני מקווה אליך, לתשובה שלך, לסליחה שלך ולעזרה שלך, שתעזור לי, שאני אצליח. כל אחד מאיתנו יתחזק, בעולם יהיה בעזרנו, נזכה בעזרת השם לחודש טוב, לאלול מלא תורה ויראת שמיים, נזכה לגאולה שלמה בבי רבי אמנו, אמן ואמן.